חקירה צולבת כאן ברדיו מודיעין, ואנחנו עכשיו עם המשפטן, עורך הדין ערן לב. צהריים טובים לך. צהריים טובים, שלום, מה נשמע? ערן לב, אתה עורך דין ותיק, אתה מומחה למשפט פוליטי, ואתה עד למה שקורה היום בין הקואליציה לבין האופוזיציה, והייתי רוצה לשמוע ממך הערכת מצב, לאן פני הדברים? פני הדברים לא מאוד השתנו מאז הפעם הקודמת ששוחחנו, ואולי אפילו הוחמרו. זאת אומרת, מה שמסתמן זה שהולכים לאיזשהו סוג של משבר חוקתי שהוא חסר תקדים. ואתה לא אופטימי שאחרי דבריו של נשיא המדינה אולי תהיה איזושהי תזוזה לכיוון רצוי? אני אגיד לך משהו אחד, גם לגבי ההצעה של הנשיא עצמו, אני לא בטוח שהיא כשלעצמה פותרת את הבעיות. יש בה, זה מין סוג של מלכות דבש, אני אתן לך דוגמה. הוא מדבר למשל על קביעה של פרוצדורה מיוחדת לחקיקת חוקי יסוד, וזה נכון, מכיוון שבישראל יש מה שנקרא, קוראים לזה קונסטיטוציה של הקונסטיטוציה, סוג של הזניה של חקיקת היסוד. הכנסת שמאופן היסטורי יש לה גם סמכות מכוננת לקבל חוקי יסוד וגם לכונן חוקי יסוד וגם סמכות מחוקקת לחוקק חקיקה ראשית רגילה, בעצם עושה שימוש לרעה בסמכות, בשתי הסמכויות, אבל בצורך העניין גם הסמכות המכוננת, ומקבלת ומשנה חוקי יסוד באופן יומיומי על פי האינטרסים, לפעמים אפילו אינטרסים פרסונליים חולפים. אגב, זה עשתה גם הממשלה הקודמת, כשהיא שינתה את חוק יסוד הממשלה באופן שאפשר ללפיד להחליף את בנט ללא הצבעה של הכנסת. הממשלה הזאת עושה את זה ביתר חריפות. עכשיו, קיימת תמיד סכנה שהשתמשו בחוקי יסוד כדי לפגוע בדמוקרטיה, בזכויות אדם, בזכויות מיעוט. ובמנהל התקין, כמו במקרה של דרי, הנשיא לכאורה הציע הצעה נכונה, הוא אומר, בואו נקבע שבחקיקת יסוד אנחנו נקבע 4 קריאות במקום 3 קריאות פלוס קריאה טרומית. זה בסדר, אבל זה לא פותר את הבעיה, מכיוון שכנסת דורסנית שיש בה רוב כמו שיש היום, יכולה לקבל חקיקת יסוד גרועה ופוגענית גם ב4 וגם ב5 וגם ב10 קריאות. ולכן ההצעה של הנשיא לא מספיקה מצד אחד ומזיקה מצד שני, היא לא מספיקה בגלל שהוא לא כותב, לא קובע, הוא לא מציע שארבע הקריאות האלה תעשינה ברוב מיוחד שכולל גם מספר חברי אופוזיציה. והיא מזיקה בגלל שהוא קובע שלבג"ץ לא תהיה סמכות לבקר גם חקיקת יסוד. שהיום אגב כשלעצמה יש ויכוח גדול אם יש את הסמכות הזאת או אין, אבל לפחות אין קביעה מפורשת שאין. ההצעה היא בעייתית. ואחרי כל המילים הללו, האם אתה רואה את האור בקצה המנהרה? אתה יודע, אור זה יכול להיות משאית שבאה לדרוס אותך. אני לא יודע. זאת אומרת, מצד אחד לכאורה עכשיו אני לפני כמה דקות שומע שהקואליציה מסכימה לדחות בשבוע את ההצבעה על חלק מהצעות החוק הפרטיות. אני לא יודע, זאת אומרת, זו שאלה פוליטית, לא, אין לי בזה יתרון על אף אחד אחר, אבל קשה לי לראות, כי אני חושב שהמוטיבציות, צריך להבין, זה מוטיבציות היסוד בקואליציה הזאת. הם לא השתנו בשבוע, השבועיים האחרונים. יש לך ברית של 3 כוחות, יש לך את הכוחות המושחתים שבעמדת נתניהו, שבהם נוח להשיג כל ריסון על פני הכוח של הרשות המבצעת, ברוח דבריה של הבלתי נשכחים של מירי רגב, מה אנחנו צריכים להגיד אם אי אפשר לשלוט בו, זה הכוח הראשון. הכוח השני והחרדים, שרואים בפיקוח, במה שנקרא הביקורת השיפוטית, אבן נגף בכל מה שקשור לרצון שלהם, בעצם להיות קבוצה פריבילגית שמרשה לעצמה גם להתחמק מגיוס, גם לא לעבוד וגם ליהנות מתקציבים עודפים. והקבוצה השלישית שהכי מסוכנת זה הגזענים הפשיסטים הכהניסטים, שהמטרת העל שלהם היא ליצור פה מדינת אפרטהייד של עליונות יהודית משני צידי הקו הירוק. וכמובן שגם להם בג"ץ מפריע, למרות שהוא לא הפריע מספיק.
תראה, בדרכי... שלושת הכוחות האלה לא השתנו. בדרכי לאולפן שמעתי בחדשות שיש מתיחות גדולה מאוד בתוך הקואליציה בין הפלגים השונים. האם דווקא בגלל המתיחות הזאת אולי באיזשהו מקום יהיה ריכוך מצד גורמים כאלה ואחרים על מנת להגיע לאיזושהי הבנה בין הקואליציה והאופוזיציה ולהגיע לאיזשהו מצב שבו תהיה בכל אופן אופטימיות לגבי האפשרות לחיות יחד? תראה, יכול להיות, למרות שאם אתה מסתכל על המתיחויות שיש, הן לא כל כך נובעות לשאלה של ההפיכה המשטרית, אלא הן נובעות יותר שאלות טקטיות. זאת אומרת, ברור שנתניהו וגלנט לא נוח להם עם הטירוף המשיחי של סמוטריץ' ובן גביר, אנחנו רואים את זה היום בבוקר עם הפינוי המגוחך הזה של הקרן הזאת. קרן נבות. אבל בסופו של דבר, כשאתה מסתכל על הלונג רן, על האינטרס המשותף, לשלושת הקבוצות שציינתי, יש אינטרס לקדם את ההפיכה המשטרית. ההפך, לפעמים אתה שם לב, תשים לב שחלק מה... לכאורה המתונים בממשלה אומרים, תשמעו, מה אתם מבלים את המוח עם כל מיני מאחזים? זה מפריע לנו במה שהם קוראים רפורמה. אז ככה שאני לא יודע, לא... אני לא סומך, אני לא רואה כוחות ממש נאורים בקואליציה הזאת. זאת אומרת, אתה מאוד מאוד פסימי לגבי האפשרות שבימים שנותרו בהפוגה שלקחה הקואליציה, אולי בהזזת הכוחות, שימצאו פתרונות. אני חושב שאם יבוא, יש שלושה כוחות שיכולים אולי בכל זאת... למנוע את הקטסטרופה. אחד זה המחאה. אני חושב שהמחאה היא מפתיעה לטובה. ואני חושב שפחות נתניהו והסובבים אותו די מופתעים מהכוח של המחאה ומהנחישות שלה. הדבר השני זה הקהילה הבינלאומית. לפחות נתניהו די רגיש לקהילה הבינלאומית, בעיקר האמריקאית, גם האירופית. והדבר השלישי זה הכלכלה. שמע, נתניהו בהחלט איש שמבין כלכלה ויודע כמה שכלכלה יכולה להכריע את גורלו הפוליטי, ויכול להיות, שמע, הכלכלה מדברת די ברור. ואולי דווקא, רגע, סליחה, ואולי דווקא שר האוצר, סמוטריץ', חושש ממשבר בכלכלה ומה שיכול לפגוע בו עתידית. אז לא, אני אולי, למרות שעוד פעם, סמוטריץ' הוא איש אדם משיחי, אני לא יודע כמה שהשיקולים הפוליטיים הנורמליים מחלים עליו, כמו שאני לא יודע כמה שמחלים על בן גביר. סמוטריץ' הוא איש די אניגמטי, קשה לפענח אותו, אבל הוא נראה לי איש, תיקח בחשבון שרוטמן הוא איש המפלגה שלו. ופורום קהלת, שזה בעצם האדריכל של כל הטירוף הזה, זה פורום שעובד די בצמידות עם סמוטריץ' וחבורתו, כנופייתו. כך שאני לא יודע, מסמוטריץ' תבוא הישוע. אתה כמשפטן מנסה לפעמים להיכנס בראשם של שופטי בית המשפט העליון, ולנסות לחשוב האם להם יש פתרונות, האם להם יש מחשבות? להיכנס לראשה. קודם כל, יש בבית המשפט עליהם כל מיני קבוצות וכל מיני זרמים, והם לא מדברים באורך. אני חושב זאת אומרת, אנחנו צריכים לראות מה יקרה בעתירות שתוגשנה, אם וכאשר תוגשנה. כאשר השאלה המעניינת ביותר שתוכרע, היא שאלת גם היכולת וגם ההיקף של הביקורת השיפוטית על חוקי יסוד, כי זה בעצם מה שהוא הולך לעמוד על הפרק. הרי כל ההפיכה המשטרית הזאת בעצם משווקת באמצעות חוקי יסוד, זה קשור למה שדיברנו עליו קודם, גם, כולל הנושא של דרעי, אבל לא רק. גם חוק יסוד החקיקה, הם רוצים להציע את חוק יסוד החקיקה, גם חוק יסוד השפיטה, גם חוק יסוד הממשלה. אני כאמור, כשהצעתי בזמנו בעתירה נגד חוק יסוד הלאום, היינו מודעים לקושי הזה של בית המשפט העליון לבקר חקיקת חוקי יסוד.
ובית המשפט העליון לא סגר את הדלת לחלוטין לפני ביקורת כזאת. היום נראה לפחות שחלק מהשופטים די מוכנים לביטול של חלק מהחקיקה הזאת, גם כשהיא מוצגת כחקיקת יסוד. אבל מה עובר להם בראש? חלקם עוברים ימים לא קלים. עורך דין ערן לב, אני מאוד מודה לך שהתארחת כאן ברדיו מודיעין. שמענו את עמדתך ודבריך, וימים יגידו. אוקיי, לעונג לי, יום טוב. תודה רבה לך.